נאמר שלום לאוסנת. שלום, שלום. את נמצאת שם בקרב אלה שדואגים לילדים שלהם וגם דואגים לוודא שהכל בסדר בכיתות. מה את אומרת על הצעד של ההסתדרות, על האיום הזה? אני חושבת שאי אפשר לנתק את זה קודם כל מהשיח של מה שקורה בגילאי לידה עד שלוש ובגילאי שלוש עד שש בתוך הגנים, ואפילו הפרשייה הזאת של מורה שניצל את מעמדו כדי לפגוע מינית בבנות. אני חושבת שבמקום שיתנו את הדעת איך נוצר כזה משבר עמוק בין ההורים לבין מערכת החינוך, משתמשים בכל מיני מניפולציות וקוראים להורים עבריינים ומנסים לבקש סנקציות, במקום להקשיב לזה האמיתית שלהם. הורים נמצאים בסיטואציה שהם לא מצליחים לשמור על ביטחונם ושלומם של הילדים שלנו, וגם מערכת החינוך לא מצליחה לספק לנו את הביטחון הזה. אני חושבת שהיה ראוי שבאמת תיבחן הסוגיה הזאת של המשבר אימון, ובמקום להשתמש בקריאה לסנקציה כלפי מי שמרגיש חוסר ביטחון, ולהגביר אגב את תחושת חוסר הביטחון, כי יחד עם הקריאה הזאת, השאלה הראשונה שההורים שאלו את עצמם זה, ממה יש כל כך לפחד? ונראה לי שזה משהו שאי אפשר להתעלם ממנו. תגידי, את מרגישה שיש למורים מה להסתיר? או לגננות? כנראה, כי אם הקריאה של גברת בן דוד הייתה כזאת, אז כנראה היא חושבת שיש להם מה להסתיר. ובואו נודה על האמת, אני לא מכירה הרבה סיטואציות שבהם הורים שולחים מכשירי הקלטה או מצלמות למקומות שבהם הילדים יכולים לדבר. הקריאה הזאת היא בעיקר מגיעה מהמקום שבו הגני ילדים נמצאים היום, וההורים פחות סומכים על הכושר ביטוי רגע, של אוסנת, הילד. אבל רגע, אוסנת ותורי, את מצליחה להבין את התחושה הזו של חוסר אמון, שלא סומכים עליהם, לדחוף לאנשים כל הזמן הקלטה, זה לא בדיוק משהו שיכול לתת תחושה טובה. למי? למורים? אני חושבת לגננות? כל הזמן להזין אוקיי. להם בסתר? אוקיי. זה לא... אוקיי, אני לא בעד ואני לא קוראת פה להורים להכניס מכשירי הקלטה, אני לא קוראת פה להורים להכניס מצלמות, זה לא העניין. אני חושבת שיש פה סוגיה הרבה יותר עמוקה. יש פה משבר אמון. המשבר אמון הזה לא נוצר ביום אחד. המשבר אמון באמת זה תהליך עמוק, שבאמת פעם אחר פעם אנחנו רואים סיטואציות שבה ההורים שולחים ילדים לתוך מסגרות החינוך ומקבלים אותם פצועים נפשית ופיזית, ובמקום רגע להתבונן לתוך הסוגיה הזאת בעיניים ולנסות לפתור אותה, לא קוראת לשים מכשירי הקלטה וגם לא להשתמש בסנקציות להורים שעושים את זה. יש פה בעיה, וצריך להסתכל על הבעיה ולנסות לפתור אותה. מה שנקרא, יש פה דבר והיפוכו. את לא יכולה לבנות אמון ולתקן את משבר האמון באמצעות הקלטות סתר. זה לא יעבוד. לוגית. נכון, אבל אתה גם לא יכול לקרוא להורים, אתה לא יכול לקרוא לסנקציות נגד הורים שמרגישים חוסר ביטחון ועושים את זה. בוא נודה על האמת, אף אחד מההורים לא מעניין אותו מה קורה ומה עושים ההורים, אין לנו שום עניין לעקוב אחרי מורים. כל מה שאנחנו רוצים זה באמת להבטיח את שלומם וביטחונם של הילדים שלנו. אין לי עניין לדעת מה קורה עם הילדים בתוך הכיתה או בתוך הגן של הילדים שלי סתם מתוך מציצנות. יש לי עניין לשמור על הביטחון של הילדים שלי. וזה הסיבה, זאת הסיבה בעצם שמניעה הורים לעשות את המהלכים האלה. אז במקום להיכנס לפרנויות וכל כך כל כך להיוועל, אתה יודע מה זה מזכיר לי? את הדיון שהיה בכנסת לגבי החוק החדש, חוק המצלמות בתוך גני הילדים, ואחד מהסוגיות שנבחנו שם זה למה לא מכניסים שמע. Alright. ואז אמרו, הטענה הייתה שלא יגידו דברים שההורים לא צריכים לשמוע. אם ההורים לא צריכים לשמוע, גם הילדים לא צריכים לשמוע. אז בואו ניתן את הדעת לאנשי החינוך שלנו באשר להרדוף הורים. נסתפק בדברים האלה, תודה רבה לך גברתי, אוסנת ותורי. ואנחנו נמשיך לעקוב גם אחרי הנושא הזה כמובן, כי הוא לא ייגמר בקלות. עכשיו ללחצות.